בדרום, במרכז ובצפון, רשת א' משדרת בתדר 100.7 FM וגם בתדר 576 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, שלום רב לכולכם. והנה אנחנו שוב באולפן יחדיו, והעיתונים באדיבות רשת סטימצקי, והרבה הרבה חדשות מעניינות מן העולם הגדול. ואולי קודם כל, לפני שנתחיל בחדשות, כמה הודעות מאוד חשובות. התוכנית שלנו, אתם בוודאי יודעים, משודרת בכל יום שישי משעה 9:00 עד 10:00, והחלק השני שלה בכל יום שבת מ9:00 עד 10:00, יתר דיוק מיד אחרי חדשות השעה 9:00. אבל עכשיו נוסף לה חלק נוסף, חלק שלישי, בימי שלישי. נו, פעמיים כי טוב, זה יכול להיות רק במזל טוב, כמו שאומרים, משעה 12 בצהריים ועד 1:00. אז אתם יכולים לרשום לפניכם. התוכנית, כל שלוש התוכניות יהיו אקלקטיות, במובן הזה שאנחנו נביא תערובת של דברים מעניינים, עיתונות העולם, כל אותם דברים שהעיתונים אצלנו אינם מתפנים לעסוק בהם, וגם הרשתות האחרות, רשת ב' עסוקה בדברים אחרים, יותר מקומיים, אז אנחנו נדבר על מה שקורה בעולם הרחב. יחד עם זה יהיו הדגשים שונים, אני כבר יכול לומר לכם שימי שלישי יהיה דגש יותר, יושם יותר דגש על ענייני יהדות. אז אנא רשמו לפניכם, בעולם כמובן, אז אנא רשמו לפניכם ימי ג' מ-12 עד 1, ימי ו' מ-9 עד 10, וימי שבת מ-9 עד 10, מן העולם הגדול, העיתונים, באדיבות רשת סטימצקי, כל הדברים האחרים המעניינים מאוד. ובמה נפתח הפעם? אני מחזיק ביד את החוברת Special Double Issue, זאת אומרת, חוברת מיוחדת כפולה בגלל ראש השנה האזרחית, אז היא תעמוד לרשותנו עד 6 בינואר, לא שזה יספיק, אבל נמצא גם עיתונים אחרים. ונעסוק בה בהמשך, אבל כבר עכשיו אני רוצה לספר לכם שיש כאן מאמר מערכת מאוד מעניין של עורך העיתון. עורך העיתון הוא אדם שדיברנו עליו כמה וכמה פעמים, הוא מקורב זכריה קוראים לו, והוא מקורב לאדם כמובן ליברל, והוא עורך העיתון, אבל הוא באופן טבעי מדגיש הרבה יותר את נאמר את הנושאים המזרח תיכוניים הערביים וכן הלאה וכן הלאה. וכאן במאמר מערכת אומר פריד זכריה, אומר שהמרוויחים הגדולים מאירועי ה-11 בספטמבר הם ישראל, רוסיה והודו. מדוע? המפסידים הם הפלסטינאים ועוד גורמים אחרים. מדוע הם המרוויחים הגדולים? מפני שהיום העולם מגלה הרבה יותר הבנה למלחמה של ישראל בפלסטינים. בראש הרשימה, על פי הבחירה שלו, של פריד זכריה, לא שלי, ויותר הבנה למאבק של הודו במוסלמים בחבל קשמיר, ולמאבק של רוסיה בפורשים הצ'צ'נים, בצ'צ'ניה המוסלמים. והמפסידים הם כמובן הפלסטינאים והקשמירים והצ'צ'נים, הם המפסידים הגדולים. במה למשל ישראל מרוויחה? עם הזה שדעת הקהל היום יותר מבינה את מצוקותיה של ישראל. אז אני עובר מן המאמר הזה בעמוד השער, מה שנקרא World View של העורך פריד זכריה, בעמוד 15 אני עובר ל-International Herald Tribune של הבוקר, והוא מודפס בארץ באמצעות הלוויין בכמה נקודות בעולם בו זמנית. וכאן יש לנו מאמר שמזכיר את מה שהיה בלילה, הפשיטות של צה"ל, ועל כך שהיו 9 הרוגים פלסטינאים, כאן הם מדברים על 7,
והם כמובן אומרים שהדבר הזה אולי עלול לגרור לעוד הידרדרות ויכפיל את הרצון של הפלסטינאים לפגוע בנו, לא שהרצון הזה לא קיים. כל הדברים האלה ידועים, אין בזה שום חידוש, ולא הייתי מטריח אתכם אפילו בעניין הזה, אלמלא פסקה בתחילת המאמר שמציינת שההתקפות האלה של ישראל הן יוזמה אסטרטגית שנועדה ליטול את היוזמה מידי הפלסטינאים, ולא להביא לידי כך שצהל יגיב לאחר פיגועים, אלא לבצע ביטחון שוטף כדי למנוע ממנו והפלסטינאים בכלל להגיע לפיגועים. האזכור הזה הוא מאוד חשוב, כי הוא, נאמר, לא תמיד היה אופייני לעיתון הזה, לאינטרנשיונל הרלד טריביון, וכשאני קורא את מה שכותב העורך של ניוזוויק, פריד זכריה, אז הדברים איכשהו מתחברים. מכאן אני עדיין בעמוד השער, הסיפור הזה על הפשיטות של צהל בגדה המערבית, בערי הגדה, מופיע בעמוד השער, מופיע גם בעמוד השער סיפור אחר, שנלקח מהוושינגטון פוסט, הלו ה-International Herald Tribune, זו היה המהדורה האירופאית של הוושינגטון פוסט והניו יורק טיימס, ואלה שיקומו בבוקר בעוד כמה שעות בוושינגטון יוכלו לקרוא את המאמר, אנחנו קוראים אותו כבר עכשיו, וזהו גילוי של העיתון, חקירה לגבי בסיס סודי של האמריקנים, של הצבא האמריקני, בבסיס האוויר בגרם באפגניסטן, ששם הם מחזיקים אנשי אל-קאידה וטרוריסטים אחרים בחקירות, כמסתבר חקירות מאוד מאוד קשות, שלא לומר אכזריות, כשהם מנסים להוציא מהם מידע, וזה לא מתנהל על פי הכללים שאמנסטי אינטרנשנל היה רוצה שזה יתנהל. שמה לא לוקחים את הנחקרים לקפולסקי ומציעים להם כוס קפה ואז מנגנים עליהם על הצפון, שמה נותנים להם לעמוד שעות בראש מחוסה, לא נמנעים מלהקות אותם, לא נמנעים מלגרום להם עינויים פסיכולוגיים אחרים. כשהדברים האלה לא עוזרים, ישנו כמובן החוקר הטוב והחוקר הרע, ולא נותנים לישון. כשהדברים האלה לא עוזרים, מעבירים אותם לידי סוכנויות מודיעין של מדינות אחרות, ששם הטיפול, איך לומר, עוד פחות טוב, והאמריקאים יודעים את זה. ואחד מקציני ה-CIA שהתראיין למאמר אמר, תשמע, הוא אמר לכתב הוושינגטון פוסט, בעצם כמה כתבים הכינו את הכתבה הזאת, אם אנחנו בחקירה לא מפרים כמה מזכויות האדם של הנחקר, לא עשינו את העבודה כמו שצריך. אי אפשר לנהל את החקירות האלה בהתאם לכללים הומניים, כללים שהחוק הבינלאומי מכיר בהם, מפני שהאנשים האלה לא מכירים בחוק הבינלאומי, ואנחנו חייבים להוציא את המידע בכל מחיר. זו שאלה קיומית, אין לנו ברירה. המאמר הוא מאמר גדול, כאמור הוא תופס ממש, הוא תופס ארבע עמודות מעמוד השער למעלה של ה-International Herald Tribune של הבוקר, והוא בוודאי יעשה גלים. אני מניח שביום ראשון, יום שני, תקראו עליו בעיתונים אצלנו על המאמר הזה, אבל הוא ללא ספק, אני כאן לא מביע דעה, אני פשוט הבאתי לכם את המאמר לשיקולכם, לשיפוטכם, כל אחד ישמע, ישקול וישפוט בעצמו. אבל המלחמה הזאת בטרור היא מלחמה קשה, וכשהאמריקנים מורידים את הכפפות, הם מורידים את הכפפות. ואם בהתחלה טענו שהם לא ידעו איך לחקור אותם, את אנשי אל-קאידה הראשונים ואת הטרוריסטים הראשונים שנפלו לידיהם, ולא היו מספיק יודעי ערבית, אז כל הדברים האלה השתנו. מספר המומחים ששולטים ברזי השפה הולך וגדל מן הצד האמריקני, וגם הנכונות שלהם להקשיח את החקירות הולכת וגדלה כל הזמן. אני חוזר לניוזיק שבו התחלנו את הסיפור, ובעמוד השאר אנחנו רואים את צילום מראהו של טומי פרנקס, שהוא האיש שעומד בראש כוח המשימה האמריקני היום, שהם קוראים לו קונסול או פרו-קונסול רומי, מפני שהוא שולט על גזרה שמתחילה, אם תרצו, בקווייט ונגמרת באפגניסטן, וכמו שאחד הקצינים האמריקנים הבכירים אמר, הרבה חול, הרבה שלג, הרבה בעיות. זה מהחולות המדבר ועד השלג של אפגניסטן. זו גזרה של אלפי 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 קילומטרים, מסתרעת על פני שליש כדור הארץ, וטומי פרנקס עומד בראש הכוח הזה. ואנחנו לא ניכנס למאמר עצמו, כי פשוט חבל על הזמן. רק אולי במילה או שתיים
האיש הזה הוא גנרל מאוד זהיר, והוא עומד מול דונלד רמספלד, שר ההגנה או מזכיר ההגנה האמריקני, בנחישות ובאומץ, מפני שדונלד רמספלד הוא איש קשה, הוא רוצה מלחמה מהירה עם כל עם כל כלי הנשק החדישים ביותר, עם כל הפצצות החכמות ביותר ועם מעט חיילים. וטוני פרנקס אומר, אני בעד נשק חכם ואני בעד פצצות חכמות, אבל צריך הרבה צבא, מפני שבסופו של דבר אתה לא מכריע מערכה עם כל הטכנולוגיה המתקדמת ביותר, אם אין לך חייל רגלי שדורך על האדמה שאותה צריך לתפוס. והוויכוחים ביניהם הם ויכוחים קשים ונמשכים, נמשכים ונמשכים. עכשיו, אמרנו שהעורך של ניוזוויק, פריד זכריה, ועל פי שמו אנחנו יכולים להבין שיש בניוזוויק כמובן נטיית לב לעסוק יותר ויותר בעניינים של העולם המוסלמי נאמר, והמזרח התיכון וכן הלאה. אז יש לנו כאן באמת שפע של מאמרים מעניינים מאוד, ולא תמיד אנחנו זוכים לראות או לקבל תמונה מן הצדדים האלה, כמו כאן בעמוד 5 למשל של הניוזיק האחרון, שעוסקת בבעיית האיידס באיראן. באיראן, of all places. אז עד 1996 לא היה איידס באיראן. לא הייתה שום בעיה. מדוע לא היה איידס? כי כך החליטו השלטונות. לא מדברים על זה. מי שמדבר על זה מלכות או יותר גרוע מזה, לא מדברים על זה אין. אבל מה לעשות, והווירוס הזה לא כל כך מתרשם מהאייתולות. הוא הלך ופשט, הלך ופשט, והיום שלטונות טהרן מוכנים להודות שיש 4,000 נשאים של הווירוס באיראן. אבל באים המומחים ואומרים, well, המספר לא לגמרי מדויק, מדובר בלפחות 150,000 נשאים. מדוע? בין היתר, מפני שיש באיראן 2.5 מיליון אנשים שהם ממוכרים לסמים, מתמכרים לסמים. וחלק גדול מהעברת המחלה הזאת נעשית על ידי מחתים היפודרמיות, על ידי מחתים מזוהמות, חלולות האלה שעוברות מנרקומן לנרקומן ולאנשים ששום דבר כבר לא מעניין אותם, וככה המחלה מעוברת. כאילו לא די בכך, תאמינו או לא, אבל יש גם זנות באיראן. הם אפילו מביאים כאן צילום של זונה בטהרן שעומדת, יש לה צ'דור, יש לה, היא מחוסה לפי כל הכללים של ההלכה המוסלמית, יפה מאוד, אבל היא עדיין זונה והיא ממתינה או פרוצה, אסור להגיד זונה אולי, זה לא יפה. לא, זה בסדר, זאת מילה וזאת מילה, והמקצוע העתיק ביותר הוא המקצוע העתיק ביותר, והיא עומדת ברחובות טהרן וממתינה ללקוחות. ואומרים מומחים שאם איראן לא תעמוד בפרץ, אז בתוך 20 שנה יהיו שם 9 מיליון מתמכרים לסמים, 9 מיליון מתמכרים לסמים, כשאנחנו מערבים אותם עם נושא האיידס ועם הזנות שקיימת, אז אנחנו מבינים שאיראן מבחינת האיידס נמצאת במקום טוב באמצע. והתעמולה של המדינה יכולה להגיד מה שהיא תגיד, אבל זה לא יעזור. בנושא העברת המחלה, ה-HIV, האיידס, או הווירוס של האיידס, על ידי מתמכרים לסמים, על ידי מחתים, ממשלת טהרן מוכנה לעשות משהו. בנושא הזנות כגורם בהפצת המחלה, מעט מאוד, מפני שהיא לא מכירה, עדיין לא מכירה בזנות. אין זנות בטהרן, או באיראן בכלל. זהו, אז זה סיפור שמעניין לתת עליו את הדעת. מה יש לנו כאן עוד בניוזוויק? יש הרבה חומר, אנחנו לא נעבור על הכל, כי יש לנו עוד תוכנית גם ביום שישי כאמור, וגם ביום שלישי, אבל בעמוד 23 יש כאן מאמר שאני מאוד רוצה להביא לאוזניכם, כי הוא מרתק. הוא עוסק בהגבלת הילודה בסין. סין היא מדינה שהצליחה מאוד בהגבלת הילודה, היא מדינה שהיום מונה משהו כמו 1.3 מיליארד בני אדם, פחות מהודו, הודו כבר עברה אותה, כי שם השלטונות לא נקטו את אותם צעדים קשים ביותר שנקטו שלטונות סין, כולל רצח ולדות ברגע שמגריחים רחם אימם. דיברנו על כך בתוכנית, דברים מבהילים שהם לא עומדים בשום תקן מערבי. זאת אומרת, אם אישה באה ללדת הילד השני, אז הרופא בשעה שהילד מגיע אל אוויר העולם מכניס או מחדיר זריקת פורמלין אל הנקודה הרכה בראש, וכל מיני דברים מזעזעים מן הסוג הזה שאדם מערבי שומע אותם נעשה לו רע. אבל מסתבר שגם בסין מתחוללים שינויים עצומים, ואחד השינויים הגדולים שמתחולל בסין
הוא העובדה שהולך וגדל שם מעמד ביניים, הולך ומתעצם. וזהו צירוף מאוד מוזר, כי מצד אחד מדובר, סין עוברת במרץ רב לכלכלת שוק, והסינים הם אנשים עם יוזמה כלכלית גדולה מאוד. מצד שני, השלטון ממשיך להיות קומוניסטי, אבל הקומבינציה הזאת כרגע עובדת, מפני שסין מתפתחת, ההתפתחות הכלכלית של סין, התל"ג לנפש והגידול הלאומי במוצרים, עולה על כל מדינה אחרת עד עצם היום הזה. אז המעמד הבינוני מתחיל להרוויח הרבה כסף. בערים הגדלות יש אנשים בסין שיש להם כבר הרבה כסף, והם לא מוכנים להסתפק בילד אחד, הם רוצים עוד ילד, רוצים משפחה של שניים. והשלטונות בסין על האנשים האלה, טוב, היום כבר אולי כמובן לאדם כזה שיכול, יש לו אמצעים, לא ירצחו לו את התינוק בבית היולדות, אבל עדיין השלטונות מטילים כנסות מאוד כבדים. זאת אומרת, על הילד השני, למשל בעיר שנגחאי, יש כנס קבוע של 12,000 דולר. 12,000 דולר על הילד השני. זה למשפחה סינית ממוצע, זה כנס בלתי אפשרי. זאת אומרת, הם בכל ימי חייהם, בכל הגלגולים שיעשו ביחד, לא יגיעו לסכום הזה. אבל אנשי המעמד הבינוני יותר ויותר מוכנים לשלם את הסכום הזה, כי הם רוצים עוד ילד, ובמקרים חריגים אפילו ילד שלישי. כאן הם מספרים מקרה על זוג עמיד ממחוז ג'יאנגסו, שהביא את הילד השלישי לעולם ושילמו כנס של 51,000 דולר, והם שילמו אותו ברצון רב, כי הם רצו שלושה ילדים והם שמחים בחלקם. אגב, זה לא נקרא כנס, אלא מה שהם קוראים social compensation fees, אלא דמי פיצוי חברתיים, אם תרצו, משהו בסגנון הזה. אבל תראו מה שזוגות מוכנים לעשות כדי להביא עוד ילד לעולם. אנחנו נעזוב את ניוזוויק, יש לנו כאן עוד שפע גדול של מאמרים, אבל נניח לעיתון הזה בשלב זה, ונעבור לפריוונשן. פריוונשן של חודש ינואר 2003. פריוונשן באנגלית מניעה, וזוהי חוברת שיש בה הרבה מאוד חומר בכל הדברים הנוגעים לבריאות הגוף וגם לבריאות הנפש. יש לנו בעמוד 50 סיפור איך מטפלים בעדשות מגע. אנחנו, חלק מאיתנו משתמש בעדשות מגע, לא ניכנס כרגע לסיבות, אבל מסתבר ממחקר שנערך באוניברסיטת אוהיו במחלקה לרפואה לאופטומטריה, שעקב אחר 500 אנשים שמשתמשים באופן קבוע בעדשות מגע, ש-20% מהם, 20% זה המון, לא יודעים לנקות את העדשות כהלכה. והדבר הזה הוא חמור מאוד, מפני שהוא יכול לגרום לזיהומים, לסריטות, אפילו לעיוורון. ישנו אורגניזם, חיידק אם תרצו, אקנטו, אמבה, שנכנס, הוא יכול לזהם את העדשות, ואז הוא יכול לזהם את העין, וזה יכול להגיע עד לעיוורון. וכאן הם נותנים שורה של עיצות מה שצריך לעשות. כמובן, אלה שמחזיקים עדשות מגע, אז יש להם קופסה עם נוזל חיטוי. אבל חלק מן האנשים מחזיקים קופסת משנה, שאיתה הם הולכים לעבודה ולכל מיני מקומות, ובקופסה הזאת אין נוזל חיטוי כזה, וכאן הם מאוד ממליצים שפעם בשבוע את הקופסה, לא את העדשות כמובן, את הקופסה יש להרתיע 5 דקות בקוס מים, או להכניס למיקרוגל לדקה. למשל, וכדי לדאוג לדיזינפקציה, כדי לדאוג לחיטוי שכל מיני מיקרואורגניזמים שעשויים להימצא במקום הזה ולעבור לעדשות ומהם לעבור לעין, ייעלמו ולא יהיו. דבר נוסף, אלה דברים מאוד חשובים, כשהולכים להסיר את עדשות המגע או להרכיב אותן, חייבים לשטוף את הידיים בסבון, מים וסבון, ומים חמים אם אפשר, מים חמים וסבון. זה מאוד מאוד חשוב לעשות את זה. ועכשיו, ישנן עדשות מגע לשימוש חד פעמי, ליום, לשבוע, לשבועיים, לחודש וכן הלאה. לא לעבור את מה שכתוב בחוברת או בהמלצה של היצרן. אם כתוב שאפשר להשתמש שבוע, אל תנסו להיות חכמים ואל תחסכו ותמשיכו להשתמש בזה 10 ימים במקום שבוע. שבוע, שבוע, חודש, חודש, יום, יום, לזרוק, כי זה לא שווה, הפגיעה בעיניים לא שווה את הצער של הדבר הזה.
חייבים לעשות את זה ולהקפיד. יש לנו כאן בפריבנשן, אני עדיין עם פריבנשן, יש לנו כאן סיפור אחר בעמוד 52 שנוגע ליחסי הורים ילדים, בייחוד בני טיפש 10. זה גיל קשה מאוד, גיל קשה מאוד להורים, גיל קשה מאוד לנערים ולנערות, וחלק גדול מאיתנו, מההורים, לא כל כך יודע איך להסתדר עם החברה האלה. ויש כל מיני שיטות, ישנה שיטה שצועקים ונכנסים לפאניקה והיא רעה מאוד, היא ממש לא עוזרת. ישנה שיטה שהיא לא פחות חבלנית, והיא שיטת הסרקזם, ללעוג להם, כי הם די קל ללעוג להם בגיל הזה, כי הם באמת עושים מעשים מטומטמים. הם לא לגמרי מודעים לזה. אבל שתי השיטות האלה הן הרסניות. מה שמומחים שישבו וניסו לחשוב ביחד איך לחבר, נאמר, מניואל, איזושהי חוברת הדרכה להורים, איזשהו כיוון בסיסי, איך להתנהג עם הנערים והנערות האלה בגיל הזה, בתקופה הקשה מאוד הזאת, כדי שאחר כך הם לא ילכו לנו לאיבוד, שאחר כך לא תהיה מרירות בין ההורים והילדים, זו מרירות שיכולה להימשך אחר כך כל החיים בגלל התקופה הזאת. אז אחת הסיבות היא קודם כל לשמור על קור רוח, זו המלצה הראשונה, שהילדה באה ואומרת שכל הלילה היא התהוללה עם איזה בחור או מה, צריך קודם כל לשמור על קור רוח, כי בכל מקרה צעקות לא יעזרו ופאניקה לא תעזור וסרקזם רק ירחיק וירגיז ויעליב, ולא להעליב אותם. אבל אם אפשר, לאחר שמקשיבים וצריך ללמוד להקשיב להם, זה מאוד חשוב להקשיב להם, אם אפשר להעביר את הדבר עד כמה שזה ניתן, לא לוותר על עקרונות, אבל עד כמה שזה ניתן להעביר את זה בחיוך ובבדיחה, החיוך והבדיחה, אומרים המומחים, הם הדרך הטובה ביותר לעבור את התקופה הזאת, כי אז גם בני הנוער שבאים הביתה ואומרים, אבא, אמא, עשיתי כך וכך, איזשהו מעשה מטומטם, מקשיבים להם עד הסוף, לא נכנסים לפאניקה, ואחר כך הופכים את זה לאיזושהי בדיחה, בלי לוותר על העקרונות של הדברים שלא היו צריכים לעשות וכן הלאה. התוצאה בסופו של דבר לטווח הארוך היא הטובה ביותר. ועוד סיפור אחד בעמוד 55 מפריבנשן על נערים ונערות. מסתבר ש90% מהנערות בגילי הטיפש 16 ו-70% מהנערים אינם מקבלים מספיק סידן, אינם מקבלים קלציום. מדוע? מפני שבעבר, בימים יותר פשוטים, אז שתינו חלב, וצריך לשתות 2-3 כוסות חלב ליום. היום יש משקאות קלים, משקאות תוססים, יש ככה ויש ככה, והפרסומות משגעות את השכל, וכל כך מרבים לשתות מהמשקאות האלה שלא מגיעים למשקאות חלב, עם הקלציום שהוא כל כך דרוש לגוף בגיל הזה. ואומרים המומחים שיש עכשיו משקה חלב שהוא נאמר בטעם וניל או בטעם שוקו, כל המשקאות האלה שהם זמינים בשוק, הם נכון שהסוכר לא מי יודע מה טוב לחברה האלה, אבל עדיף שישתו חלב בטעמים של וניל או שוקולד או תות שדה או מה שלא יהיה, ובלבד שיקבלו את הקלציום על פני המשקאות התוססים האלה שממש לא נותנים כלום ונותנים הרבה מאוד סוכר. מה עוד יש לנו? אני מסתכל על Popular Mechanics של חודש ינואר, כמובן כולם מתכוננים למלחמה, דיברנו על זה, Dirty War, המלחמה המלוכלכת, סדאם חוסיין, תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, כל הזמן עוסקים בזה. אבל אני רציתי מן החוברת הזאת להביא לכם שני דברים שהם לא נוגעים למלחמה, בכלל לא עוסקים במלחמה, אלא דווקא בענייני רפואה, ואם תרצו גם ענייני שלום. אז מה יש לנו כאן? בעמוד 22 יש לנו סיפור על ה-MRI, ה-Magnetic Resonance Imagery, שהוא מכשיר התעודה המגנטית שיוצר את האימג'ינג, את ההדמיה, שבעזרתו אנחנו עוקבים אחר גידולים סרטניים, אנחנו עוקבים אחר פגיעות במוח וכן הלאה וכן הלאה. אבל מסתבר שבבית ספר לרפואה בנורת' קרוליינה, Wake Forest University, השתמשו ב-MRI גם למקרים של התקפי לב או חשד של התקפי לב, כשהם לקחו אנשים ועברו בדיקת אולטרסאונד, אנשים שחשו נאמר מיחושים בחזה והגיעו לחדר המיון ועברו בדיקת אולטרסאונד, ובדיקת האולטרסאונד לא הייתה ברורה, היא לא הייתה חד משמעית, וזה קורה לעתים די קרובות.
ואז לקחה אותה קבוצת רופאים, בחנו, ניסו את ה-MRI, והסתבר להם שבקבוצה של 271 אנשים שנקלעו למצב הזה, שה-MRI נתן תמונה ברורה מאוד על התפתחות התקף לב. התפתחות קרובה של התקף לב, שאי אפשר היה לראות באולטרסאונד ולא באמצעים אחרים. אז זה דבר מאוד מעניין. סיפור אחר, והוא הוא לא פחות מעניין, נוגע לנשים הרות, נשים בהיריון. הן מעורבות לגודל הצער, גם הן מעורבות בתאונות דרכים. 160 נשים הרות נהרגות בכבישי ארצות הברית מידי שנה בתאונות דרכים. אבל הקשיבו לזה. 3,800 עוברים ברחם אמותיהם מתים מידי שנה בתאונות דרכים קלות. זאת אומרת, מכה קלה מאחורה, מכה קלה מקדימה, איזושהי מכה שבה אנשים יצאו בפציעות קלות, או כמעט בלי פציעה, ובכל זאת האישה הערה הפילה. היא הפילה מפני שהעובר בשל הבלימה המהירה, או בשל הזינוק קדימה, אם הפגיעה הייתה למשל מאחור, העובר, הפלסנטה נתקע מהרחם, והעובר נהרס, מת, והיא הייתה צריכה להפיל. מה עשתה חברת וולבו? חברת וולבו בנתה בובת ריסוק בהיריון מאוד מאוד מתוחכמת, בהוצאה מאוד גדולה, שבה ניסו לראות בדיוק את ההתרחשויות בתוך בטנה של האישה ההרה בזמן התנגשות של מכוניות, והם מקווים בדרך הזאת לפתח, וולבו תמיד הייתה חלוצה בתחום הזה, לפתח חגורת בטיחות מיוחדת לנשים בהיריון, כדי שהתוצאה של הנסיעה לא תהיה הפלת העובר. אני מתבונן בשעון, השעה כעת 9:30. 9:30, ואנחנו נשמע כמה צלילי מוסיקה בשלב זה, ואחר כך נשוב לענייננו הרבים והטובים, אבל בעניין צלילי המוסיקה אני רוצה הסבר קל. ישנו יוצר ארגנטינאי שלא כולנו מכירים אותו, הוא כבר לא חי היום, ששמו פיאצולה, אסטור פיאצולה, והוא כתב הרבה מאוד נעימות טנגו. אתם בוודאי יודעים שמנגינת הטנגו, נעימת הטנגו, קצב הטנגו, הוא הנגינה הנעימה הלאומית בארגנטינה. אבל בשלב יותר מאוחר של עבודתו המוזיקלית, פיאצולה לקח את מוטיב הטנגו, את קצב הטנגו, כדי שישמש לו מוטיב ביצירות קלאסיות. ברמס עשה גם בריקודי עם הונגריים ואחרים, ואין סיבה מדוע לא. הוא כתב כמה וכמה יצירות מאוד מעניינות, וכאן בתקליטור שלפניי ישנו יהודי ישראלי נחמד אחד בשם גיורא פיידמן, שהוא יהודי ממוצא ארגנטינאי והיה הרבה מאוד שנים בארץ, הוא אחד מהקלרניטיסטים הנודעים ביותר בעולם, והוא הקליט תקליטור שלם מיצירות פיאצולה, כשהוא מנגן מעובדות לקלרנית, והוא כמובן מנגן את היצירות האלה, וישנם כאן כמה דברים באמת יפהפיים. יש כאן למשל יצירה שנקראת מודרטו טנגבילה, לא קנטבילה, אלא על משקל טנגו, טנגבילה, אתם מבינים. ואנחנו לא נשמע את כולה, כי אין לנו זמן, אבל חלק ממנה נשמע כעת. גיורא פיידמן, מנגן, אסטור, פיאצולה, כאן ברשת א', בין המבחנות ובין השעות. מדע וחברה בעיתונות העולם, היו עמנו.
כן, קטע מתוך מודרטו טנגבילה של אסטור פיאצולה, ניגן גיורא פיידמן, בקלרנית כמובן, ואנחנו לענייננו. אני מחזיק ביד את גיליון האקונומיסט האחרון, וגם הוא, גם הוא גיליון כפול, ואנחנו רק אחרי 3 בינואר נקבל את הגיליון הבא, והוא יצטרך לספק את תאוותינו לחדשות מן העולם לעוד שבוע. כאן בעמוד 146, ממש העמוד הנועל של הגיליון השמן הזה, יש לנו כאן נתונים סטטיסטיים מאוד מעניינים. האקונומיסט מתמחה מצטיין בתחום הזה, וכאן הסטטיסטיקה הזאת נקראת water poverty, זאת אומרת עוני של מים, והעיתון, המומחים של העיתון פיתחו אינדקס, והאינדקס הזה נוגע לשימוש נכון במים, במשאבי המים במדינה מסוימת, איכות המים שמסופקת לתושבים, מהי האיכות הזאת, רמת הזיהום והסיכון למקורות המים מבחינת רמת הזיהום וכן הלאה. אז בראש הרשימה הסולם הוא סולם של עד 100, ובראש הרשימה עומדת פינלנד שמגיעה כמעט ל-80. או נאמר 79 או 78 מתוך 100. זאת אומרת שבה המקורות הבאים הם בשפע, הם טובים, הם מפוקחים על ידי המדינה ועוד ועוד. לא נתפלא, קנדה אחריה כמעט אותו דבר או למעשה אותו דבר, איסלנד בפיגור מאוד קצר, נורווגיה וכן הלאה. במקום האחרון נמצאת האיטי. מדוע האיטי? מפני ש שם מקורות המים מזוהמים לאחריד, מזוהמים באופן שקשה לתאר אותם, והם גם מוגבלים מבחינה זו. נתון נוסף, קודם כל איפה אנחנו נמצאים? אתם בוודאי רוצים לדעת, ויש לי חדשות שלא יפתיעו אף אחד מכם, אנחנו לא במקום טוב, אנחנו במקום רע מאוד. אנחנו קצת למעלה מהודו, הודו אחרינו, ואפשר להבין, מקורות המים של ישראל הולכים ומדלדלים, הולכים ומזדהמים. כל אחד ואחד מאיתנו שחושב שהוא חכם גדול, הוא לוקח מצברים, סוללות שנגמרו וזורק אותם לפח האשפה, פשוט עושה פשע, גורם עוול לילדיו ולנכדיו, מפני שבסופו של דבר הסוללות האלה לדוגמה ימצאו את עצמן במקורות המים שלנו, והכספית, המרקיורי שנמצאת שם, והחומרים האחרים שאינם מתפרקים, יחזרו גם אלינו וגם אל ילדינו וגם אל נכדינו. רק דוגמה, אם ניקח מדינה כמו פינלנד, שם איסוף, למרות ששפעת המים היא ללא השוואה למה שקורה אצלנו, איסוף הסוללות הוא נעשה בקפידה הרבה יותר גדולה. מדינה כמו שוויץ, למשל, קראתי באיזה מקום, ואני מצטט מן הזיכרון, לא ניתן לקבל בחנות סוללות חדשות, לשעון, לא חשוב למה, לפנס כיס, אלא אם כן מביאים את הסוללה הישנה, שזה באמת דבר יפה. אנחנו לא במקום טוב. לפנינו ברשימה נמצאת פולניה, שזה נשמע מדהים. מדוע? כי הלו פולניה מדינה שטופת מים, אגמים, ונהרות, וכל מה שעולה בראשכם. אבל פולניה גם עברה את השלטון הקומוניסטי. השלטון הקומוניסטי גרם לכך שפולניה הייתה קורבן לתיעוש מזורז, שזיהם בצורה אקסטנסיבית, בצורה מאוד מאוד רחבת היקף את מקורות המים. אז יש הרבה מים בפולניה, אבל רק חלק קטן מהם ראוי לשתייה. זה סיפור מאוד קשה. אחרי הודו, דרום אפריקה וערב הסעודית, טוב, ערב הסעודית אי אפשר לבוא בטענות כי זה מדבר, אבל יש נפט, אז מהנפט עושים מים על ידי התפלה וכן הלאה. בקיצור, מפה שאומרת לנו את מה שאנחנו ידענו כבר מזמן, יורדים עכשיו באחרונה, בשבוע האחרון, יורדים גשמים, אבל שלאף אחד מאיתנו לא תהיה אשליה. הגשמים האלה לא הולכים לפתור את הבעיה שלנו, כי יש לנו בעיה קשה מאוד עם מים, ואנחנו נצטרך להקים מתקני התפלה, ומה שעוד יותר חשוב, אנחנו נצטרך איכשהו למצוא דרך להסביר לציבור את הדבר הבסיסי הזה, שזה שאתה או את או אני או מי שלא יהיה, קמים בבוקר, נכנסים למקלחת, פותחים ברז ויוצאים מים, זה לא דבר מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. ואנחנו בהחלט יכולים להגיע למצב שאנחנו נפתח את הברז ואנחנו נשמע כזה ושום דבר לא יצא משם.
טוב, מהאיקונומיסט אני עובר גם כן, בגלל השנה האזרחית החדשה, דאבל אישו, זאת אומרת, גיליון כפול של הביזנס וויק, המהדורה האירופאית. הם כאן שואלים שאלה לקראת השנה החדשה, השנה הקודמת הייתה מבחינה כלכלית בעולם שנה של תוהו ובוהו. צניחה מאוד גדולה של כל שוק ההייטק, כל התקוות העצומות שתלו בשוק הזה, לפחות לא עמדו ברמת הציפיות, והפגיעה הקשה, לא פעם גם התמוטטות של חלקים מן השוק הזה, גררו בעקבותיהם חלקים אחרים בשוק, ותמיד נשאלת השאלה, יש אנשים שיש להם כסף, איפה להשקיע אותו? מה לעשות? אני לא מדבר על מדינת ישראל, אנחנו מדברים בנקודת מבט, נאמר, אירופאית או כוללת יותר, ובעמוד 50 הם פנו אל... עמוד 50-51 הם פנו אל גדולי המומחים ואמרו, שנת 2003, אי הוודאות תימשך? כנראה שכן, אי הוודאות תימשך. מה לעשות? 53% מן המומחים אמרו, בתנאים כאלה הטוב ביותר זה להשקיע בריאל אסטייט. זאת אומרת בנכסי דלה ניידה. 8% מהמומחים אמרו שהם לא... אנחנו מדברים על מומחים לניירות ערך, אנשים שמקבלים כספים מאנשים אחרים כדי להשקיע אותם בתבונה בשוק ניירות הערך. 8% אמרו שהם לא בטוחים שהם יצליחו לשמור על רמת הכנסות סבירה, או אפילו להבטיח את הקרן של האנשים שישקיעו בהם. ו17% חושבים שבשנת 2003 יכולה בהחלט לבוא התרסקות גדולה מאוד בשוק ניירות הערך, עוד יותר גדולה ממה שהייתה עד עכשיו. בעמוד 84, שוב, מתייעצים עם המומחים, הזהב ישמור על ערכו. זהב זה דבר שמומלץ, ככל שמפיקים יותר זהב, הדרישה עולה, לא חשובים כרגע הטעמים, אבל זו דעת המומחים. אגב, יש כאן בעמוד 84 מדור שנקרא Wider Horizon, זאת אומרת, אופקים יותר רחבים, שעוסק במטבעות, מטבעות כסף שהפכו למטבעות בעלי ערך אספני, מטבע זכר, כך יש לומר. וכאן אנחנו רואים לדוגמה מטבע של דולר של כסף שהודבע ב-1900 בארצות הברית כדי לציין את זכרו של גנרל לפייט הצרפתי, שבא בראש קבוצת הצרפתים לעזור לאמריקנים בזמן מלחמת העצמאות. אז מטבע של דולר שהודבע ב-1900 בארצות הברית שווה היום $10,000 אצל הספנים. יש לנו כאן מטבעות מאוד מעניינים. יש מטבע של פני, של פני אחד, מטבעות נחושת זולים ש הוטבעו ב-1859 וב-1909, והמחיר שלהם יכול להגיע עד $100. ישנו מטבע של פני שהוטבע ב-1877 שערכו $1,500. $1,500. עכשיו, אם אתם רוצים מחירים ממש שמנים, אז אתם יודעים שבתקופה הקולוניאלית, כל מדינה, מדינות ארצות הברית, אלה היו פרובינציות, לא הוכרזו למדינות, טבעה את המטבעות שלה. למשל קונטיקט היו לה מטבעות נחושת שהם המשיכו להשתמש בהם גם מיד לאחר ההכרזה על ארצות הברית של אמריקה ב-1776 או 1785, או מטבעות ששווים היום הרבה מאוד כסף. מטבע או קונטיננטל, דולר קונטיננטלי מ-1776 שווה היום $20,000 לאספנים. אז תסתכלו בבית אם במקרה יש לכם. אני מניח שזה לא מעשי, אבל אני את שלי אמרתי. אני מחזיק ביד את לאקספרס אינטרנציונל הצרפתי, ויש לנו כאן מאמר מיוחד שמתחיל בעמוד 50 ומסתיים בעמוד 79, מאמר שמסתרע על כמעט 30 עמודים שמוקדש לסיינט פטרסבורג, היא לנינגרד לשעבר, שעכשיו מציינים 300 שנה להקמתה, הקים אותה פטר הגדול. אנחנו בכלל, 1903 הולכת להיות שנה מעניינת, אתם יודעים, 100 שנה לאחים רייט ולטיסה הראשונה שלהם. גם על כך נדבר מחר, יש לנו כמה וכמה חוברות זיכרון יוצאות מגדר רגיל מעניינות.
כאן באל-אקספרס, מכל מקום, סיפור גדול עם הרבה מאוד צילומים מרהיבים, 30 עמודים כמעט שעוסק בסיינט פטרסבורג, אותה עיר שהקים פטר הגדול, באזור הביצות והנהר ניבה, שמחבר בין אגם לדוגה לבין הים הבלטי. וסיינט פטרסבורג, אותה לנינגרד, קרובה מאוד, היא קרובה ממש לגבול הפיני ולא רחוקה מהלסינקי, וזאת הייתה אחת הסיבות מדוע במלחמת העולם השנייה, במלחמת החורף ב-1940, הרוסים או ברית המועצות התנפלו על פינלנד, מפני שהם, פינלנד הייתה ביחסים קרובים עם, עם, עם גרמניה היטלראית, והם חששו הרוסים שמה הגרמנים יאגפו אותם, ואז הם ינחיתו מצור כבד על, על, על לנינגרד מכיוון הגבול הפיני. הם צרו על לנינגרד anyway, כמו שאומרים. בלי להזדקק לגבול הפיני, מצור שנמשך 900 יום, סיפור מאוד ידוע. אחד המוזיאונים הכי גדולים בעולם נמצא בסיינט פטרסבורג, ההרמיטאז' המפורסם, שורה של מוזיאונים, המוזיאון הימי המפורסם, שחיות חמדה, יש הרבה מה לראות בעיר הזאת, וקוראי הצרפתית שביניכם, בוודאי ימצאו מחמונים ומתמונים בחוברת הזאת, שעמוד השער שלה והמאמר הראשי מוקדשים למלות 300 שנה להקמת סיינט פטרסבורג. אני עובר ליומונים, אבל לא לפני שאתול לוגמת מים ברשותכם. נכון, שמעתם איזשהו קשקוש של מים, אבל חסכנו זמן, ואני עם מה? אני עם האובזרבר, הלונדוני. עמוד השער. עמוד השער עוסק בבעיות התנהגות של ילדים. דיברנו על ילדים מקודם. ובעיות ההתנהגות של הילדים, אם... אם הדבר נובע מהיפראקטיביות, ואם הוא נובע ממה שהם קוראים attention deficit syndrome, זאת אומרת תסמונת או תסמונות של חסך בשימת לב, ישנן כל מיני הגדרות, אבל התוצאה היא שהילדים האלה מתפרעים, וכשאני אומר מתפרעים, אז מתפרעים ממש. עכשיו, אלה מביניכם, ואני בהחלט רואה את עצמי בר מזל מבחינה זו שיוצא לי להיפגש עם ילדים ולראות אותם בפעולה בכיתות, והמורים שבחבורה שמאזינים לתוכנית שלי, מורה בשעה כזאת ביום כזה צריך ללמד, אבל לא חשוב, נניח שמישהו בשבתון, יודעים, נכנסים לכיתה ויושבים שם 30 ילדים, ופתאום אתה רואה איזה ילד, בדרך כלל ילד, גם ילדות, שהוא לא יכול לשבת בשקט, והוא בועט בשכנה ונותן סחיבה בצמה והופך ספסל, כל דקה יש איזה אירוע אחר איתו, וילד כזה יכול להרוס כיתה שלמה. ומספר הילדים האלה עלה בצורה מדהימה, מדובר על אירופה, אני מניח שאצלנו הדבר לא שונה, מומחים חושבים שיש איזה קשר כנראה לכל מיני חומרים כימיים שמוכנסים למזון המתועס שאנחנו זוללים בכמויות גדולות, לחומרים המשמרים, השד יודע מה, יום אחד הרי הדבר הזה יתגלה, וחומרים שגורמים לשינויים, חומרים כימיים שגורמים לשינויים הורמונליים במוח, והתוצאה היא שהיום בבריטניה ילדים שסובלים ממה שנקרא attention deficit hyperactivity, או היפראקטיביות נקרא לזה בגדול, מספרה מגיע ל-345 אלף, או אחד מכל 20 ילדים בגילאי 6-16. וזוהי בפירוש התפתחות אפידמיולוגית, זאת אומרת, זה מגיע לממדים של מגפה. מה שעוד יותר ברור, זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את הסטטיסטיקה הזאת, אז בממוצע, בכיתה של 30 ילדים, יש בין ילד לשלושה ילדים היפראקטיביים ברמה זו או אחרת, וכשילד הוא היפראקטיבי ברמה מאוד גבוהה והוא לא מטופל, אז אני לא מקנה במורה, או במורה, אם יש עוד כאלה, אם נשארו. מה נותנים להם? בבריטניה וגם אצלנו נותנים חומר שנקרא ריטלין. המרכיב הכימי שלו הוא מתיל פנידט, אבל השם המסחרי נקרא ריטלין, והוא ניתן לילדים בכמויות הולכות וגדלות. אם ב-1997 למשל בבריטניה רופאים רשמו 921 רצפטים, מרשמים לילדים כדי שיקבלו ריטלין,
אז בשנת 2001, שהיא שנה שלגביה ישנה סטטיסטיקה מסוכמת, מספר המרשמים עלה ל-2,085,000. זאת אומרת, עלייה מטורפת שהעמיסה על, על כתפי משלם המיסים, או נאמר, השירות, שירות הבריאות הלאומי, עול של 3,850,000,000 לירות סטרלינג. וזהו עול עצום, אבל מילא הכסף, הנקודה היא שיותר ויותר מומחים שואלים את עצמם, האם תמיד הריטלין הזה ניתן באופן נכון? זאת אומרת, האם אנחנו לא מפריזים בכמויות הריטלין שניתנות לילדים, מפני שהאפקטים עליהם, האפקטים הפסיכיאטריים, יכולים להיות דומים לאלה של קוקאין למשל. והדבר הזה יכול להביא לנזקים נוראים במוחם של, של הילדים כשיגדלו ויתבגרו. מן הצד השני, באים המומחים ואומרים, ואיזו ברירה יש, הריטלין משפיע, יוצא מן הכלל טוב, והילד רגוע והולך לבית ספר ועושה את מה שמוטל עליו, ולא משתולל שם ולא הורס את הכל, ולא מביא לכך שצריכים לסלק אותו. ואם לא היינו נותנים את הריטלין, משפחות היו מתפרקות. משפחות היו פשוט מתפרקות, מפני שילדים כאלה יכולים לפרק משפחה. העניין הזה הגיע לשימת הלב הציבורית באופן מאוד בולט בשבוע שעבר, כשזוג טבע את המשרד לאימוץ ילדים, שהוא משרד ממשלתי בבריטניה, טבע אותו לפיצויים גדולים מאוד. מדוע? מפני שהם אימצו ילד, אבל במשרד, משרד האימוץ, לא אמרו להם שהילד הזה סובל מהיפראקטיביות מאוד קשה, והילד הזה סובל מהיפראקטיביות קיצונית, והוא כבר בחור גדול, והוא כל כך פרוע שהוא פשוט הרס את חיי המשפחה הזאת, והאישה כשהייתה כבר בהיריון סוף סוף, קיבלה מהילד הזה, מהנער הזה, הוא כבר נער, מכות כאלה שהיו צריכים להשפז אותה בבית החולים. תארו לעצמכם לאן הדבר הזה הגיע. וכך הסיפור הזה הגיע לידיעת הציבור, וזוהי בעיה מאוד קשה. אני מהאובזרבר הלונדוני האחרון, מעמוד השער שלו, עובר לסנדי טיימס, וגם כאן יש לנו מאמר שעוסק בילדים והתפרעות של ילדים, תופעה שנקראת בולינג. מה פירוש בולינג? בריונות. בולי באנגלית, B-U-L-L, כן? בולי הוא בריון. אז ישנם בריונים, ילדים בריונים, זה ילד שמסתובב בחצר בית הספר או בכיתה, ונותן לזה סתירה, נותן לזה ביתה וכן הלאה. אז הסיפור הזה ידוע, והוא מעיק מאוד, הוא מציק מאוד, והשלטונות משתדלים להתמודד איתו כמה שאפשר, משתדלים לנקוט אפילו צעדים קיצוניים. דיברנו על כך, ממשלת צרפת באה ואמרה שילדים בריונים במקרים קיצוניים שאפשר יהיה להשתלט עליהם יוכנסו אני לא רוצה להשתמש במילים מחנות מעצר, אבל יוכנסו לבתי ספר מיוחדים וסגורים לטיפול, ומהמשפחות יימנע הביטוח הלאומי. עד כדי כך, הצעות כאלה מגיעות. תארו לעצמכם את רמת הייאוש של השלטונות אם הגיעו למין מחשבה כזאת. אבל כמסתבר, מתוצאה של מחקר שנמשך כמה וכמה שנים ועקב אחר ילדות, שילדות בבתי ספר הן בוליז או בריוניות הרבה יותר גרועות מילדים, מפני שהן מפעילות גם לחץ נפשי, פסיכולוגי, בניגוד לילדים. ילד בריון נותן מכה, נותן סתירה, בזה זה נגמר. הוא לא עוסק בהתעללות רוחנית. למחרת הוא יכול לבוא, הוא לא מבין למה מישהו כועס עליו בכלל, כי הוא שכח, הוא נתן את המכה שלו והלך. ילדות לעומת זה, והסיפור הזה מתחיל כבר בגיל 11-12, כדי להילחם על שימת ליבו, כך לפי המחקר של כלומר החתיך של הכיתה, הילד הכי מוצלח בכיתה, הן מתעללות אחת בשנייה. ילדה יכולה לפנות כנגד חברתה בין לילה, אם הן מתחרות על חסדה מילה מילה הנכונה, על שימת ליבו של הילד היפה בכיתה או החזק בכיתה, כשהילד זה בכלל לא מודע לסיפור הזה, מפני שההתפתחות הנפשית וההורמונלית של ילדות מתחילה כבר בגיל 11-12, בעוד שזו של הילדים מתחילה בגיל 14-15, ובגיל 16 בנות מקדימות מכל הבחינות את הבנים מבחינה אינטלקטואלית, נפשית וגם פיזיולוגית, את הבנים בשנתיים עד שלוש.
אבל הן מנהלות מלחמה מאוד קשה מאחרי גבם של הבנים, ומתעללות אחת בשנייה, התעללות נפשית מאוד קשה, והתופעה היא תופעה הרבה יותר נפוצה ממה שהיה נוח לשלטונות לחשוב. וכאן הדוח הזה שמתפרסם עכשיו, או מאמר בעקבות הדוח הזה בסנדיי טיימס, מאיר את הבעיה באור חדש. יש לנו עוד סיפור כאן, והסיפור הזה הוא נלקח מהטיימס הלונדוני, לא מהסנדיי טיימס הלונדוני, אלא מהטיימס הלונדוני, והוא נוגע לנשים בכלל, נשים מצליחות. אנחנו מכירים את המגמה הזאת כבר למעלה מעשר שנים, כשבעולם האקדמאי, התחיל לבתי ספר עממיים, ההצלחה של הבנות הולכת וגדלה, וזה הגיע לכך שגם באוניברסיטאות בנות סוגרות את הפער עם בנים, אפילו במדעים המדויקים. אני מספר לכם את כל זה כי הטיימס הלונדוני מספר לנו בגיליונו האחרון שאוניברסיטת קיימברידג' בפעם הראשונה בתולדותיה הגיעה למצב שבו התלמידים הנרשמים ללימודי תואר ראשון בלמעלה מ-50% הם בנות, 50.2% הם בנות. 1514 בנות נרשמו מכלל 3,012 סטודנטים. ולא זו בלבד, אלא שפרופסור אליסון ריצ'ארד עומדת להתמנות בעוד חודש, לא בעוד חודש, אלא באוקטובר הקרוב, היא עומדת להתמנות לסגן הצ'אנסלר, זה משהו שמקביל לסגן נאמר נשיא האוניברסיטה, בפעם הראשונה מזה 800 שנה בתולדות האוניברסיטה. זהו, מה עוד יש לנו כאן? כן, מאמר אחר שהוא בהחלט מתאים לדברים שדיברנו עליו, והוא מן האובזרבר הלונדוני, חזרנו לאובזרבר, והוא נוגע למחקר גדול שעקב אחר נשים קרייריסטיות שסיימו את האוניברסיטה, התחלנו בבית ספר, המשכנו לאוניברסיטה, בסופו של דבר סיימנו גם את האוניברסיטה, נשים קרייריסטיות שמתחילות את חייהן, ומסתבר ככלל, והמחקר שעקב אחר הרבה נשים, מסתבר ככלל שככל שהאישה משכילה יותר, הנכונות שלה להתחתן, להכניס לחיי הבעל, להביא ילדים לעולם, הולכת ויורדת. אחת הסיבות לכך היא שהיא צריכה להחליט בין חיי משפחה לבין קריירה. אצל הבעל הדילמה הזאת עדיין לא קיימת. אז מנסים לחפש את המודל השוודי שבו מאפשרים לנשים קרייריסטיות להביא ילדים לעולם בתנאים מצוינים ככל האפשר. אולי נפתח את הדבר הזה מחר ואולי לא, כי יש לנו כל כך הרבה חומר נוסף. מכל מקום ניפרד מכם עתה, לא לפני שאזכיר לכם שהחלק השני של התוכנית ביום שבת מיד אחרי חדשות השעה 9, החלק השלישי ביום שלישי מיד אחרי חדשות השעה 12 בצהריים. תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, אני יצחק נוי, שבת שלום לכולכם.